זה קרה בשעה 10:30 בבוקר שעון בלגיה. אסיר בחופשה עוקב אחרי שתי שוטרות שהיו בסיור במרכז העיר ליאז'. הוא מפתיע אותן מאחור והורג אותן בדקירות סכין. אחר כך חטף את כלי הנשק שלהן וירה למוות בצעיר בן 22 שישב במכוניתו. I'm going to my house and I listen the police say go out, go out, go out. I see מתראית. In the man there, he say, Allah Akbar, Allah Akbar. כאן לא הסתיימה הדרמה, המחבל נכנס לבית ספר סמוך, חטף אישה ולקח אותה בת ערובה. בשלב הזה התנהל קרב יריות בינו לבין כוחות הביטחון, ובמהלכו נפצעו ארבעה שוטרים. כאן אפשר לראות אותו מנסה להימלט ביריות לפני שנהרג. הרשויות בבלגיה מתייחסות לאירוע כאל טרור. התוקף, בנג'מין הרמן, בן 36, הוא אסיר שקיבל כמה ימי חופשה, ואותם ניצל, כך נראה, לתכנן ולבצע פיגוע. Nous suivons la situation avec le ministère de l'Intérieur, le ministère de la Justice et avec le centre de crise. Je veux évidemment d'ores et déjà adresser au gouvernement tout notre soutien pour les victimes, pour les familles des victimes. המלך פיליפ וראש הממשלה שארל מישל מיהרו להגיע לליאז', העיר הגדולה בחלק הוולוני של בלגיה. בלגיה, כזכור, הייתה ועודן היעד בסיכון גבוה למתקפות טרור. לפני כשנתיים נרצחו 30 בני אדם בפיגוע בנמל התעופה זוונטם. כמה מחברי התא ההוא הגיעו מאזור ליאז'. עם זאת, לפי שעה, אין כוונה להעלות את רמת איום הטרור.